10 ועוד לא הוצאתי את הספרים אפילו. כשמגיעים, אז אני אוהב שיהיה הכל מוכן כבר. הוא נמצא על אם הדרך, ואני רואה ספרים, אני נמשך כמו מגנט, זהו. וספרים ישנים עם אבק עוד יותר מושכים. בלגן בלגני, אבל זה כל הכיף. אני אוהב לחטט. אבא, מצאת פעם כסף בספרים? בספרים? כן, $5. בבקשה. אנשים שמים דברים והם שוכחים. תמונות, אתה יודע את זה. הרבה שמים, כן. תמונות, תן לי לעבור, תן. מה הספרים שהולכים היום הכי הרבה? ספרי ילדים קלאסיים, ספרי פילוסופיה. פילוסופיה? כן. קפקא הולך, קפקא. קבלה, מיסטיקה וקבלה. אכלתי הרבה מאוד, היה לי פה המון, איזה 200 ספרים, אכלתי המון. מה אתה אומר? מה... אני לא יודע, אנשים אוהבים את הדברים, את השטויות האלה. בא אליי חנות מתל אביב, והוא קנה ממני מפעם לפעם. והוא לקח כמה חתיכות מהספרים האלה של הקבלה. אתמול אני מקבל ממנו טלפון, אתה יודע מה הוא אומר לי? אברהם, אני מוכן לעשות דיל איתך, לקנות את הכל. אני כבר בדרך אליך, אמרתי, אל תבוא, דוד, אני לא אמכור לך. אני עושה את החשבון שלי, תעשה את החשבון שלך, אני לא מעוניין למכור. זה מושך קונים, אני לא נמצא באלבי כמוך. לא, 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 היום אני לא אמכור לך שום דבר. ככה, פשוט מאוד לא רוצה היום למכור. לא מעוניין, חבל לדיבורים שלך. הנה החבר שלי, הנה החבר שלי, ידיעה, מוטט. הנה. וזה ילד, כן, ילד שמוביל, תראה, צנון. גדלת עד העלי הזה. אתה רואה, הוא גדל מהר. הוא גדול, איתן גדול. נקח דובי, תראה. דובי. ילדים קטנים, אני אוהב מאוד, מאוד, אני משתדח עם ילדים קטנים. אני כל כך אוהב ילדים, חשבתי לפתוח גן ילדים פעם. פעם רע יוסי פרה. נבעל ונס אל אמא, אוי, אמא עיני פרה, אני ירא, אני ירא. לא אומר, אני מפחד, אני ירא, אני ירא. זה ספרים של פעם, אני חושב, לפני שהיה צבעים בכלל. אני מאוד אוהבת ספרי ילדים, אבל אני לא אוהבת ספרי ילדים. זאת חולשה גדולה שלי. ואני רואה כאלה ספרים שלא רואים כל יום. ספרי נוער לא הולך כמעט היום. הנוער לא קורא כמעט. ילדים, מותר לשאול אתכם שאלה, אתם מחפשים ספרים מסוימים או שמה שבא לכם? גם וגם. מה למשל אתה מחפש? הארי פוטר, ודברים כאלה, ועוד טרזן. אתם באים הרבה לחנות הזאת? כן, לפחות פעם בשבוע. וואו, זה יכול להיות שהוא באמת... מה מצאת? זה עם הפנים האלו. תראה לי? מה שלשמו באנו. סטודנט לספרות עממית. אז אתה כבר ממש פה בבית פה. כן. הספנים זה רק הדברים עתיקים. עתיקים. יש הספנים שרוצים סדרות שלמות, ג'ול ורן למשל. אז יש לאחד, כל ג'ול ורן חסר לו משהו מהסדרות שלו. אני קונה יותר ממה שאני קורא. אם אני קונה כל שבוע בערך 10-15 ספרים. כשאני הייתי בפנים ממיין, פתאום אני יוצא, אני רואה אותה לוקחת ספר והולכת. אז אני אומר לו, דברת, דברת, למה את לוקחת? אז מה יש אם לקחת ממך ספר אל ככה המון? לך קבל את האוסקר. איך אומרים, הספרים מדברים אליך. פה אתה יכול לקחת ספר, לשבת במרפסת, מול איזה עץ יפה, מול אברהם, מול הכוס קפה של אברהם, ולהנות, זה הכל. סודר לפי שותה, כפי סוכר, כמה כפיות סוכר את שותה? אין לך כיור? יש כיור, אבל הוא סתום עם ספרים. היום, שבוע ספר זה רמאות.
זה רמאות. רמאות, נכון. אם אתה יכול להוסיף ספרים בלי שבוע ספר, יותר בזול. הנה, הוא קנה 8 ספרים, הוא תמיד בא לכאן, מחפש ספרים, מביא את האבא שלו. אתה אמרת לו 30 בכוונה. בכוונה, בכוונה. זה לא 30, זה פחות. לא 30, פחות, בדיוק. אפילו אם אני אגיד לו, נאמר, זה 50 שקל, הוא ירצה 45. דווקא. אחלה בן אדם, מחירים הכי טובים פה. אני לא רוצה להיות גדול. אתה לא רוצה להיות גדול? לא רוצה להיות גדול. מספיק, אני עושה את זהיר, עושה את פטור, זה הכי חשוב לי ולא מעניין אותי. 28, תודה רבה. אישה אחת באה אליי פה, לפני חצי שנה, שנה בערך, והיא אומרת לי שבעלה נפטר, והוא עבד בהוצאת ספרים מסדה. יש לה עליית גג, היא גרה בקצנלסון פה, עליית גג מלא עם ספרים, אם אני מוכן לבוא לתנות. אמרתי לה, אני מוכן לך בשביל הכל, כל מה שאת רואה פה, ואני מוריד לך את זה במעלית למטה, 20 שקל. מה, מה 20 שקל? אמרתי לו, כן. אתה צריכה להגיד לי תודה שבאתי שאני מוכן להוריד את זה בכלל. אני מפעם פעם רואה ספרים שעומדים פה שנים ולא זזים, אין לי מה לעשות איתם. לי יש אנציקלופדיה העברית, כל הכרכים. אני מאוד שמח שלך כל הכרכים, תקח את זה, תכניס את זה למחזור נייר. הכל מחזור נייר, מילונים למיניהם. כל מחזור נייר, לא רוצים אותם. אז למה יש ערך? אנציקלופדיה של מסדה בזמנו היה כל השישה חלקים. טוב, זה אנחנו ניקח לאוטו לזרוק. והוא יושב ומחכה לו, כבר שם יושב ושיסתל בו, או יסתל לו, לא יודע. יש פה המון דברים, ואני לא מדבר על כסף. אני נותן לך את זה פשוט. אני יכול לעניין, אני עובד הרבה מאוד עם היישוב הדתי. זה יעניין, יעניין עוד קיבוץ לוי. זה לא כבד יהיה? או סעד, לא, לא. זה הקיבוצים שאני, זה נוסע להם מפעם לפעם גם עם כל מיני... אתה תתרום להם את זה או תמכור להם? אני אתרום את זה. הוא הביא את זה לפה תרומה, אז אני תורם. אז אם עולה זוק פינו ולשונה זה בית ספר מורדי הגטאות, אני תורם ספרים. צהריים טובים, לספרי שואה יש לי כל כך הרבה ספרים שהחלטתי לתרום. אני מתבייש, אתה רוצה להרים? על הכיסא יותר פה. ספרים זה אף פעם זה לא יותר מדי. בסדר גמור, טוב, אני שמח שזה יעזור לכם, להביא לכם בעזר. אלו ספרים נדירים, כן, שאני לא מוכן למכור אותם. כסף אפשר תמיד לקבל, ספרים כאלה אי אפשר לקבל. נאמר זה, שירי ילדים מאת יעקב פיכמן. ערבה. זה יצא בהוצאת אומנות, 1922. פרוטוקול סטנוגרפי השלם מהמום בקונגרס הציוני השני בעיר באזל. ספרים יפים אני לוקח הביתה, חבל לי למכור אותם. אני בן אדם, אצלי זה בן אדם. כל אחד מה שזה, יום שישי שאני הולך לתנות בבני ברק איזה אודיות עוגה, עכשיו מי שזה סודן אחד שמטטה את הרחובות, אני קונה בשבילו כמה עוגות ונותן לו. כל יום שישי. כל הרע שבעולם זה רק כל השנאה של הדת הזאת לדת ההיא, לפי דתי, הדת מביאה לרצח ולשנאה בין כל העולם, בין העמים. לא צריך דתות בכלל. אלוהים זה של כולם, לא, אם יש דבר כזה. אתה מאמין שיש? אני לא מאמין. לפי דתי, הבן אדם יותר חשוב מכל דבר ודבר. בירושלים ישנו איש לגמרי לא צעיר, שבנה הרבה בתים בכל פינות העיר. ואו יושב על תורנו שיבוא, על כפיו אותן יביא, לליהו הנביא, והוא יושב ומחכה לו, כבר שנים יושב ושאזכה לו,
מתי כבר ידיעו...